התוכנית של המרכז הישראלי לחדשנות בחינוך היא תוכנית מיועדת לרפורמה בית ספרית שמעוגנת בתוכנית חדשנית לקדם אוריינות, לצרכים של הוראת עברית וגם לצרכים של הקהל יעד שלנו, הילדים מהקהילה האתיופית בארץ. זה מודל שמתמקד בהקניית מיומנויות לתלמיד ואסטרטגיות למידה ולא בהקניית היקף של חומרים. כשנכנסים אליי לכיתה, רואים ילדים שאוהבים ללמוד, רואים ילדים שיודעים לתת ביקורת על ספר שהם קוראים, אם הספר מעניין אותי או לא מעניין אותי, ולמה? יודעים להביע יפה מאוד בכתב את הרגשות שלהם. המודל חושף את הילדים להמון המון ספרים, לקריאה. הילדים אוהבים לקרוא. יש ספרייה כיתתית בכל כיתה של 600 עד 1,000 ספרים ממוינים לפי רמה. זאת אומרת שכל תלמיד קורא בדיוק ברמה שלו. אם אתה נכנס לבית ספר שלנו, הדבר הראשון ששמים לב עליו זה הרוגע. יש שקט בכיתה. כל ילד במשימה. אבל המפתח להצלחה זה תמיכה למורות. כל בית ספר מקבל מאמנת אוריינות במשרה מלאה. גם למנהלת יש מלווה שהיא בקיאה במודל שלנו, שעוזרת לה להוביל את התהליך. יש לנו גם אתר לאיסוף ועיבוד נתונים, מאוד ידידותי. זה כלי למורה לעצב ולתכנן את תוכנית לימודים שלה לכיתה. זה הופך את זמן הלמידה לאיכותי מאוד. זה הופך את זמן הלמידה לממוקד וברור גם למורה וגם לתלמיד. הקשר האישי זה כל כך חשוב לילדים. גם בתוך המודל עצמו יש לך את השיח האמיתיים שילדים מדברים אחד עם השני. אני חושבת שבתור ילדה הייתי מאוד שמחה אם היו מקשיבים לי ככה ומשקפים את דבריי. אנחנו מאזינים אחד לשני כי כל שיעור מזמן אפשרות לילדים לדבר או בדיון כיתתי או בשיח אמיתי אחד עם השני. כשהמורה מפנה שאלה לילדים, היא לא מצפה לתשובה מיידית, היא קודם כל רוצה שהם ישוחחו ביניהם, יגבשו תשובות, הם גם לומדים להביע דעה מנומקת. יש לי ילדים אתיופים שבכיתה שבבית לא מדברים עברית, או שההורים שלהם לא יודעים בקושי לדבר עברית. אנחנו נותנים כלים להורים להיות תומכי למידה, להיות כתובת לילדים שלהם, להבין את הצרכים של הילדים שלהם, לעבוד בשיתוף פעולה עם צוות בית הספר על מנת לראות שהילדים שמצליחים. אנחנו מאמינים בזה. בלי ההורים אנחנו לא יכולים להצליח. יש הורים שהפכו להיות שותפים אמיתיים לבית ספר, שותפים אמיתיים בחינוך הילדים שלהם. הבת שלי לא הייתה בגן כל קהל לקרוא, אבל בגלל המורה יש הרבה שיפורים. אני שמח, כל הזמן היא קורה, בלי בעיה. זאת אומרת, התרבות הזאת של לקרוא ספר ולגלות עולמות חדשים שאין להם אותם בבית, זה משהו שאנחנו נותנים להם ויהיה להם את זה לכל החיים, צידה לדרך. אין יותר ילדים שלא מסוגלים להתמודד עם הטלה. וזה בזכות הכלים שהם קיבלו, בזכות האמונה של המורות בדרך והיישום של המודל. לא נתקלתי בשנים שעבדתי במודל בילדים שלא הסתדרו עם המודל או שזה לא נתן להם מענה לצרכים שלהם. ולכן אני מאמינה שאין ילד שלא מצליח. כולם זוכים, כולם נהנים, זה פרויקט מדהים. אני אוהב לקרוא בבית, וגם אני אוהב ללמוד. כל יום אני מספר סיפורים. כתבתי סיפור על דג, שהוא ברח מקרשים עם החברים שלו. ללמוד זה הכי טוב. כי ככה אני לומד ומתפתח בחיים. אני אוהבת את הקריאה בכיתה. אני אוהבת לקרוא בבית. כל חודש אני קוראת ספר אחד, אבל לא עבה. אנחנו אומרים לאחד השני מה שאנחנו חושבים. מה שאנחנו עושים זה פרויקט של איך להסתכל על העולם בצורה אחרת. אנחנו רואים שהילדים האלה מסוגלים להגיע להישגים גבוהים. אנחנו עוטפים את הילדים, מקדמים אותם. זו תוכנית מאוד ייחודית ואנחנו רואים תוצאות מאוד ייחודיות.